התרגשות רבה כאן בסמי אופר. מה אכפת לחברה האלה שזה מוקדמות? מה אכפת להם שזה סיבוב ראשון? מה אכפת להם שזאת יריבה ממלטה? מכבי חיפה חוזרת לשחק בבית. החבר'ה פה, אני לא יודע מי יתעכב ברכבת, אבל מהשריקה שלי את היציעים, אני רואה אין כיסא פנוי בסמי אופר. ג'אבר. רפאלוב. מכניס טוב מאוד את דיה סבא, שפוגש את השוער האיטלקי מרקטי. עכשיו הכדור החופשי של הספרטנס. עדיפה של ניצן. הכדור הזה עובר את הקו. אמרסון. קורנו נכנס כדי להרחיק את הכדור. קצת מבוכה בהגנה של מכבי חיפה. וזה שער. כן. 1-0 לספרטנס. אמרנו מבוכה, ומכבי חיפה משלמת את המחיר על המבוכה הזאת. שער יתרון לספרטנס בתקה ה-31. כן, והכדור הזה הגיע לשחקן המלטזי משחקן מכבי חיפה. ליאור רפאלוב, וואו! אין שער, יש הצלה מהקו, אין עבירה ליאור רפאלוב. אבל הייתה כאן הזדמנות נהדרת. הוא מתחיל לחרוק מסירות, מסירות, מסירות קצרות, ובהכנסת הכדור זה לא עובד. אולי עכשיו... לא מספיק טוב שורנוב. עוד הזדמנות להרים את הכדור. סבא אולי גם החליט לבעוט לשער לשם שינוי, עושה את זה וכמעט כובד. סוף סוף סבא בפעולה שהוא מחפש את השער, ראינו אותו מקודם גם בפעולה דומה שהוא חיפש למסור ואיבד את הכדור, פעם הוא עושה פעולה טובה. רפאלוב, נמהר עם המסירה, דיה סבא מגיע, עוקף את השוער, אבל יש כאן הצלה מהקו. המהירות של דיה סבא והחוכמה במהלך הזה לא מספיקים הפעם. סק עם נגיחה אחת. שרי מחפש את הפעיטה ונבלם, הוא טוען לנגיעת יד, ויש נגיעת יד! השופט מצביע על הנקודה הלבנה. כן, לא בטוח שהייתה נגיעת יד. במבט ראשון נראה שכן, בהילוך החוזר השני ראיתי, זה נראה שנוגע לו בברך ולא ביד. מה שאתם רואים זה מה שהשופט רואה. והשופט מחליט ש... אין פנדל. חזיזה. סבא. מכניס את חזיזה, זה צריך להיות שער, כן! יופי של מהלך. מהלך ששווה לראות אותו שוב ושוב. מהלך שמכבי חיפה צריכה לשכפל אותו שוב ושוב. היא יודעת לעשות את זה, היא יכולה לעשות את זה. ושורנוב, עם הנגיעה האחרונה. מוחמד, מסתוב מאוד, חזיזה! 2-1! פיירו! פיירו כובש, אבל שוב, חזיזה. איזה בישול אדיר. במכבי חיפה, מה שהיה ברור כבר בשבוע שעבר, עולה לסיבוב השני של מוקדמות ליגת האלופות. משחק הרבה יותר קשה הערב, אבל משחק שהוא עוד... שיעור בבית ספר של מסאי דגו.